החלק אולי הבסיסי ביותר בתפילה, או לאחר שאמרנו תודה, לאחר שהייתה פנייה, זה בעצם הבקשה. אנחנו מזהים הרבה פעמים את המילה תפילה עם בקשה, אבל לפעמים מרוב בקשות, מכיוון שיש לנו הזדמנות לבקש בקשה, אז אנחנו עושים רשימת מקולת גדולה, אז הבקשה לא מופיעה במלוא עוצמתה. לכן כדי להתאמן על היכולת לבקש בכל הכוח, כדאי קודם כל לבחור בקשה אחת בלבד. לבחור רק בקשה אחת להיום, מה אני רוצה, מה אני באמת רוצה. דרך טובה לעשות את זה, זה לעזר שוב בחבר שמיילד אותנו. ניתן לקרוא לזה דולה של תפילות, שבעצם הוא דולה את התפילה מתוכנו, כי לא תמיד אנחנו יודעים בעצם מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים כל מיני דברים, אבל כשאני שואל את המילה בעצם, מה אני רוצה, מה אתה רוצה, זו שאלה מיילדת שעוזרת לי לדעת מה באמת הבקשה שלי. למשל, אם אני מבקש, אם ישאלו אותי, תגיד בקשה אחת, מה אתה רוצה, מה היית מבקש? הייתי אומר, קודם כל באמת אני מבקש חופש. טוב, אז יגידו לי בסדר, חבר שלי יגיד לי בסדר, חופש זה דבר טוב, אבל כך שמה, לשמה אתה מבקש חופש, מה בעצם אתה רוצה מחופש? אני אומר לו, מה זאת אומרת, חופש זה דבר בפני עצמו טוב. הוא אומר, כן, אבל מה בעצם עומד מאחורי החופש הזה? אמר, בעצם אני מחפש נחת. כשאני לא בחופש, אני נמצא במערכת לחצים גדולה, אני מרצה את זה ועושה את זה, ומרצה כמובן זה ההפך מרוצה. אז בעצם אני רוצה נחת. והמילה חופש מתקשרת אצלי עם המילה נחת. אז הוא אומר לי, אז בעצם הבקשה שלך היא נחת? אני אומר, כן, נחת. אני מחפש נחת. ואז הוא יכול להיות שהוא יכול להמשיך לחפור טיפה ולשאול אותי, ונחת, מה יש בנחת? מה, כשאתה אומר את המילה נחת, מה בעצם יש שם מאחורי הנחת הזאת? אני אומר לו, מה זאת אומרת נחת? זה העיקר. הוא אומר לי, לא, עוד טיפה. אם אתה יכול להגיד לי, אני רוצה להבין מה זה הנחת שלך. ואז בעצם התברר לי שאני לא רק מבקש נחת, אלא מה שעומד מאחורי בקשת הנחת הזאת, זה היכולת שלי להיות, כשאני בנחת, אז אני מקושר ומחובר לעצמי, ו... לבוראי, לקוני. אז הבקשה הזאת לחופש, שהתחילה מחופש, בעצם אנחנו רואים שאחר יילוד כפול, היא מגיעה לבקשה היותר תשתיתית, שאני מחפש איזו יכולת להיות מחובר לעצמי, לנשמתי, לבוראי. ובעצם להיום אפשר להסתפק ביילוד הזה ולהגיד, הנה זו הבקשה שלי. ואז אחרי שאני מציע את הבקשה שלי, אני פונה עם הבקשה שלי ואני אומר, השם, אנא ממך. אני כל כך רוצה את זה, עובדה שזה מה שעלה לי, שזה הבקשה בעצם כמעט הבסיסית שלי. אני כל כך רוצה נחת כדי שאני אוכל להיות מקושר ומחובר. ואחרי שאמרתי את זה פעם, אני יכול לחזור על זה עוד פעם ועוד פעם, ואני בעצם הופך את הבקשה לתחנונים. זה לא רק תוכן, אלא זה אופן מסוים של פנייה. אני מוסיף לבקשה את האיכות של התחנון, כי באמת, אני באמת, באמת, באמת מאוד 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 רוצה את הדבר הזה. ואדם שיודע להתחנן, אז הבקשות שלו בעצם נוכחות. כן, הוא אדם שמסתובב בעולם כיצור מבקש. בארמית, המילה בקשה היא לשון ביי. כן, אני רוצה, יש לי בעיה, בעצם בעיה, יש לי בקשה. אפשר לומר שאני יצור בעייתי. כן, יצור בעייתי, פירושו של דבר שיש לי בקשות. אני לא מסתובב בעולם ומסתפק רק במה שקיים, אלא יש לי בקשה ואני לומד לילד אותה לעומקה וגם להביע אותה.